נגיד שלום עכשיו לדוקטור רון עזריה, מומחה לכירורגיה פלסטית. שבוע שעבר דיברנו על... מתיחות בטן. כן, האמת שזה היה די מפתיע לגלות כל מיני דברים, כמה זה פשוט. היום אנחנו נדבר דווקא על שאיבת שומן והזרקת שומן. למה אנחנו מזריקים שומן? אם אנחנו כבר מוציאים שומן ממקום מסוים בגוף, אז למה לא להכניס אותו למקום אחר? נזריק אותו למקום אחר. ניפטק, ניפטק, אנחנו הפכנו ל... כן. אוקיי. פשוט, ניתוח של שאיבת שומן זה ניתוח שמוציא רקמת שומן מהגוף. הוא מיועד בעיקר לנשים שהן לאו דווקא מלאות מאוד ברקמות שומן, אבל אלה שמתאמנות ותמיד נשאר להם איזשהו אזור, משהו שלא זז, לא דיאטה, לא ספורט, משהו גנטי כזה. ואז זה בהחלט מתאים להם. הם באות, דרך אגב, זה לא רק נשים, האמת היא זה גם די הרבה גברים מתחילים להתעורר לנושא. ואז הן באות ואומרות, אוקיי, אני רוצה לעשות שאיבה, אני רוצה להסיר את אותו מקום. ובדרך הזאת אנחנו גם, בתוך כדי השיחה, אנחנו מדברים, אוקיי, בואי נוציא את האזור, או ניישר אותו, או נכתב אותו כמה שיותר. למשל, בישבן, לפעמים אני מסתכל ואני אומר, אוקיי, אם אנחנו נוריד את המותן, או ניישר את הירך, הישבן עדיין לא מספיק בולט. ומה יותר יפה, אנחנו תמיד הולכים חשופים ורוצים לראות. הנה, זה לפני, נכון. זה לפני, זה תמונה שלמשל רואים את המותניים. מותן, שלא משנה מה עשו איתה וכמה ניסו לעשות, איזשהו ספורט, איזשהו חיתוב, תמיד נשאר הכפל. אז מה שעשינו, שאבנו את השומן באותו מקום, ואת השומן שהוצאנו, הזרקנו אותו, לא כל כך רואים, אבל הזרקנו אותו לישבן ולמותן כדי לכתב את הגוף יותר. אז זה כאילו חצי בן אדם שם מפחמיר. זה חצי בן אדם, כן. זה עושה את כל השינוי. אז אני מאוד אוהב, למשל, להוציא שומן, חלק מהשומן שאנחנו מוצאים באותה תהליך של שאיבת שומן, אנחנו מכינים אותו ומזריקים אותו, למשל, לישבן. אבל לאו דווקא לישבן, לאו דווקא לגוף. יש מקרים, למשל, שאנחנו מזריקים את זה לחלקי הפנים השונות. יש לנו מקרה של בחורה שהזרקנו אותה, למשל, לסנטר. תמיד אפשר להשתמש בשתלים, גוף זר, ולהגדיל את הסנטר, אבל לא תמיד חייבים. והנה דוגמה למה שעשינו אחרי שני טיפולים, האמת היא זה שני טיפולים בהרדמה המקומית, והגענו לתוצאה שהיא משביעת רצון גם שנה אחרי. ושומן אין לו חיים משלו, הוא לא מחליט לזוז פתאום, לבקר. בוא ננפץ מיתוס. אני כל הזמן שמעתי על שאיבות שומן, שקודם כל צריך לדעת תמיד למי ללכת ולברר את הדברים האלה, וגם כשהיום שאנחנו מדברים על ניתוחים, גם היום וגם שבוע שעבר, חשוב לציין שחשוב ללכת לכירורג פלסטי, ולכל רופא היום יכול לקחת סכין ולנתח אותך, צריך לברר שהוא מתמחה במה שהוא עושה, נכון? שהוא יודע את העבודה, שיש לו מספיק ניסיון, לראות עבודות, כמובן לברר ואפילו להתקשר לנשים ולשאול ולקבל חוות דעת. אבל אני התחלתי את זה, זה נתון חשוב, אבל התחלתי את זה בלהגיד שאני שמעתי פעם ששאיבת שומן, הבעיה שאתה שואב במקום אחד, וכאילו לשומן יש חיים משלו, הוא מוצא את המקום במקום אחר, אז פתאום אם שאבת מהבטן, פתאום יהיה לך... פתאום יצאו לך ירחיים. בדיוק. האם זה נכון? תראי, כשאנחנו מוצאים רקמת שומן מאיזשהו מקום, היא לא תגדל, אלא אם כן ממש עלינו הרבה במשקל. זאת אומרת, תאי שומן לא יודעים להתחדש רק בהשמנה די קיצונית. וכשאנחנו עולים במשקל, לאן השומן הזה הולך? זאת אומרת, איפה אנחנו נתרחב? במקום שעשינו שאיבה, המספר של תאי השומן ירד, לא באופן מוחלט עד אפס, כי כמובן שתמיד נשאר, אבל המקום פשוט יגדל קצת פרופורציונלית שונה. אז אנחנו רגילים למשל לעלות במשקל, ואז הבטן מתנפחת, גברים. אוקיי? פתאום אנחנו לא... אנחנו עולים במשקל ואנחנו רואים, אופס, הירך שלי בדיוק עלתה. אבל זה אולי גם בגלל הבטן. שלא שמנו לב שלפני זה זה גם עלה, רק נכון, היה מרכז פה. נכון, אבל היה פרופורציות. בדיוק, היה איזה שהוא מוגן. אז חשוב לציין גם לעשות את זה במקום הנכון, וגם לשמור אחרי זה על אורח חיים בריא. זה לא אומר שהורדנו את הבטן בדרך מסוימת, כירורגית, ועכשיו להתחיל לזלזל. זה מאוד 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 חשוב. האמת היא, בתחילת הדרך שלי, אני זוכר שזה היה לפני המונדיאל, לפני כמה שנים, באו שני גברים, אמרו לי, שני בחורים, אנחנו רוצים לעשות שאיבת שומן במותניים. בכיף, אנחנו לוקחים חופש בגלל המונדיאל, שבועיים, אנחנו נהיה בבית. עשינו שאיבה, הוצאתי שומן, אני זוכר שראיתי את השומן בידיים. הם חזרו אחרי שבועיים, והכל נשאר אותו דבר. בטח, כי הם אכלו גרעינים כל היום. אז זהו בדיוק, אני שואל אותם, רגע, מה עשיתם? מה, היה מונדיאל, ומה עשיתם? ישבנו בבית ופיצחנו גרעינים. אוקיי. הבנתי. אז תמיד
אחרי שיבת שומן... וגם חשוב להגיד שלוקח זמן עד שרואים את התוצאה הסופית. נכון, נכון. אנחנו כבר מההתחלה, מהדקות הראשונות אחרי הניתוח, רואים משהו. אבל צריך להבין שהגוף מלא בנוזלים, הגוף מאוד בצקתי אחרי הניתוח. התהליך הוא תהליך שלוקח כמה חודשים, ואפילו עד שנה אחרי הניתוח אנחנו עדיין רואים. אבל אם לא נשמור לא על דיאטה נכונה ולא על ספורט ולא נכתב את הגוף, אז בדרך כלל כל מה שעשינו יכול להיעלם. אז אני רק אפרד ואנחנו נמשיך. אנחנו סיימנו, תודה לכל מי שהשתתף כאן בתוכנית. תודה גם לכם בבית שהייתם איתנו. נפגש בתוכנית הבאה. ספורט מיד אחרי אפשר? כן, לא צורי, חשוב. וזה גם לא תמיד בהרדמה כללית, נכון? זה בדרך כלל לא בהרדמה כללית. אם האזורים הם מסוימים או ספציפיים, אז אנחנו עושים את זה בהרדמה מקומית. אם זה משהו גדול, אז הולכים להרדמה כללית. התוכנית משודרת בחסות הפטריה של החזרה, אגיסטן אריזה משולבת, הטיפול השלם בפטריה. שוב גנבו לאחותך את הפלזמה? בי פרוטקט, ביטחון חכם לכל בית. חיתוך קפיצים, חטיף אפורי בטעם גריל. אם כן, שלום לכם, שמי גדי גולן,